למה הלכת ללימודים? יש לזה מלא סיבות. אתה צריך לבדוק היום, נכון להיום, בגיל, זה, זה. מה המטרות שלי? והאם ההליכה שלי ללימודים, למקצוע הזה, מקדמת אותי לשם ביחס לאלטרנטיבות. אם תגיע למסקנה שכן, תמשיך, תגיע למסקנה שלא, אל תמשיך, תגיע למסקנה שאתה לא יודע, תעשה משהו יותר נוח. לא, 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 מה אתה לא יודע? בוא נתחיל לך, מה המטרות שלך? אני יכול להגיד לך, המטרה שלי היא להכניס 40,000 שקל בלי שאני אעשה שום דבר. אוקיי, עד כאן הבא. אתה חושב, אוקיי, זה המטרה? כן. למה 40? למה לא 50? 50. למה לא 100? 100. אז אתה אומר 40, מה אתה קמצן? על חשבונך, תגיד מה אתה רוצה? אם זה יהיה 38, אתה יודע, אתה מתאים. 70. למה לא 700? לא, כי אתה חושב לא מסוגל. אתה חושב לא מסוגל. לא, לא, כי אתה אומר, תראה, זה די פלצני להגיד 40. או שתגיד, אני רוצה להרוויח הרבה בלי לעבוד, או שתגיד, אני רוצה להרוויח כפול למשכורת הממוצעת במשק. לא יודע מה. מה קשור 40? אה, 40. אני אגיד לך למה, כי זה באמונה שלי, 40 זה מספר שאני יכול להגיע אליו. אוקיי. בוא נניח, לא, אבל מה אתה רוצה? אוקיי, אתה נגיד רוצה 40, בוא נצמד ל-40, בסדר? עכשיו בוא נשאל שאלה. היום בבוקר, נגיד מחר אתה הולך ללימודים, נגיד יום ראשון, נגיד שכן. נגיד, מתי אתה צריך ללכת ללימודים פעם הבאה? מחר. מחר, אוקיי, עכשיו. עכשיו לפני שאתה רוצה מהדלת. עכשיו יש לך מטרה, אני רוצה להרוויח 40 אפשרי בלי לעבוד בכלל, נכון? עכשיו, ביחס לכל מה שאתה יודע על העולם עד כה, מה שאתה יודע עד כה, האם, מה אתה חושב שהדרך הקצרה ביותר, או האפקטיבית ביותר, או המהירה ביותר, או היעילה ביותר, להשיג את המטרה שלך? זאת השאלה. אתה מכיר דרך אחרת? מה אתה חושב? קודם כל, ביחס למטרה שלך, בוא נשאל ככה, מה האלטרנטיבות שלך להשיג את המטרה שלך? הזאת, הספציפית. מה האלטרנטיבות שלך? אני שואל, מה אתה חושב שהאלטרנטיבות שלך? לעשות עסקים. אוקיי. זה אומר ללכת להקים עסק, דוגמה. אוקיי, שזה אומר לדוגמה, בסדר, אוקיי, ללכת להקים עסק. נגיד, וגם אז אתה יכול להגיד, אני רוצה ללמוד להקים, או רוצה להקים וללמוד תוך כדי. נגיד, זה גם שתי אופציות. אם אני יודע שיש לי אופציה שתוך שנה, או שנתיים, שלוש, או ארבע, אני יכול להקים... אתה מכיר מישהו שלמד מדעי המחשב ומתמטיקה, שמרוויח 40,000 שקל בלי לעבוד? אין כאלה. אין כל אלה אם כן הוא לא מתעסק בתחום. מה? אלה אם כן הוא לא מתעסק, לא מתכנן. לא משנה מה הוא עושה, הוא עובד קודם כל היום. אלה אם כן, באת על איזה סטארט-אפ ומכרת אותו. בסדר, בדרך כלל אתה לא צריך בשביל זה לעשות 4 שנים במתמטיקה. אני אגיד לך איזה משהו. קרוב שלי אחד עובד באנגליה, קונסלטנט של איזה סאפ. אז הוא לא מתכנת. הוא עובד בצורה סבירה. אוקיי. כך הוא אומר, אני לא יודע מה, האמת. זה תמיד באופן יחסי. אבל הוא אומר שזה סביר. אוקיי. זאת אומרת, להיות קונסלטנט של איזה חברה, של משהו, ולא... לשבת שם ממש בתוך הדבר הזה. מה קרה, יועץ? כן, כן, כן. אוקיי, אז מה אתה בא לומר בזה? איזשהו פתרון של בעיה שלך. לא, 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 לא. הוא הגדיר שהוא רוצה להרוויח בלי לעבוד, נכון? בלי לעבוד לגמרי? אם אתה... כן, זה מה שהוא רוצה. זה מה שהוא אמר שהוא רוצה, לא אכפת לי כלום. זה מה שהוא אמר שהוא רוצה. יכול להחליף את הרצון, נגיד אני רוצה משהו אחר. נגיד עם עבודה 10 שעות בשבוע. הוא רוצה בלי לעבוד. אוקיי, עכשיו בוא נבדוק, קודם כל עובדתית, בוא נעשה לך סדר בראש, בוא נבדוק עובדתית מי מהאנשים שאתה מכיר או לא מכיר, או שאתה יודע על קיומה, מרוויח 40,000 שקל בלי לעבוד בכלל. אוקיי, אז שאתה אומר, אז למה, אוקיי, מכל אלה שסיימו מדעי המחשב 10 שנים האחרונות, אתה מכיר מישהו שזה? אני מכיר מספיק אנשים שסיימו את זה. מספיק אולי, מכיר אולי 5. אתה מכיר מישהו בכלל שמרוויח כסף בלי לעבוד? אוקיי. יש, מי? יזמים שהצליחו להעביר את הניהול של העסק למישהו אחר. זאת אומרת שהם הקימו עסק, כלשהו, יכול להיות שהקימו אותו זה, ואיכשהו זה עבר הניהול למישהו אחר. עכשיו, ב-99.9% הם עדיין עובדים. אלא מה שאנחנו יכולים לעבוד? בדיוק.
כן, אתה רוצה ש... אתה לא אומר שלא תעבור. אתה אומר שלא רוצה, אני רוצה שיהיה לי את ההכנסה הזאת גם אם אני לא אעבור. אוקיי, אבל למי יש הכנסה כזאת בלי לעבוד? רק לאנשים שהמציאו איזה רעיון, שמספיק אנשים מוכנים לשלם על ההשקעה שלהם, וזה מספיק, וזה מניב להם מספיק פירות גם בלי העבודה השוטפת. נכון? יפה. עכשיו... בעלי רעיונות, הגיסו, נכון? בעלי רעיונות. איך לקבל רעיונות? כן, שגם ימשו אותם, יש מלא רעיונות, מישהו קנה לו את הרעיונות, יפה. עכשיו, אוקיי, אם זאת באמת המטרה שלך, עכשיו בוא נשאל, האם אתה חושב שבאמת הדרך המהירה ביותר, הקצרה ביותר להגיע לזה, זה על ידי תואר, במדעי המחשב? אני לדוגמה חושב שאולי, אבל אני חושב שיש דרכים יותר מהירות. כן, אבל... מה לדוגמה? אני יכול להגיד לך אפילו מה לדוגמה. אבל לא משנה, אבל תמשיך. אוקיי. הסיבה שאני אומר היא הפחד שאני לא אצליח בצד השני. כי את הצד השני אני מנסה כל הזמן. אז אין לי מושג מה זה הצד השני. אתה אמרת... אז כן. הדרך שאתה... אתה בכל מיני זה... תקשיב. שכח איזה. אתה הצבת מטרה. אמרת 40 בלי מחויבות לעבוד. האם אתה חושב שהדרך האפקטיבית ביותר להשיג את זה זה דרך לימוד מדעי המחשב? לא בטוח בזה. אוקיי, מה האלטרנטיבות? איזו, אתה לא בטוח בזה כי יש לך אופציות אחרות שאתה חושב שיש? כן. אוקיי, מה לדוגמה? לפתוח חנות, חנות. נגיד. יכול להיות שתפתח חנות ויהיה מצליח כמו רמי לוי, בסדר? תפתח ותצליח ותמכור למישהו ותמצא את הטריק. הוא קנה מה שהוא היה עושה, הוא היה קונה את העגבניות ומוכר לו מחיר שהוא קנה. אני הולך להקים בעסקי התיירות וילה. משהו להקים, לא משנה, משהו. עכשיו, בוא נשאל אותך ככה, איפה מבחינה, אתה למדת מדעי המחשב, מתמטיקה, נכון, אמור להיות חכם קצת לפחות. מבחינה הסתברותית, איפה אתה חושב שיש סיכוי יותר גדול שתצליח להשיג את המטרה שלך, פלוס תשקלל לא רק איפה יש סיכוי יותר גדול להשיג, אלא גם כן ביחס לאיפה העלות. ואתה אומר, כן, אבל פה אני צריך להתאמץ, אני מוכן טיפה פחות סיכוי, תמורת הרבה פחות עלות. תמיד, אז השאלה היא, איפה אתה חושב שאתה יכול, שהדבר האופטימלי עבורך להשיג את ה-40 בלי לעבוד? איפה יש יותר סיכוי עם פחות סיכון? אפשר להוריד את זה ל-10 בלי לעבוד? טוב, מטרה. מטרה משנית. אלף, אתה יכול להרוויח 3,000 שקל בלי לעבוד עם הבטחת הכנסה. לא, אחר כך הבטחת הכנסה, לא אבטלה, הבטחת הכנסה. לא יודע איך שהוא ימצא, תחכה עוד כמה שנים, תגיע לגיל מסוים ו... בסדר. 67. אין לי מזכיר את זה עובד. אוקיי, אז זה כבר, איך אומרים, את הרף התחתון יש לך. בסדר? הלאה. הייתה שאלה? למרות שתכלס, את הכסף אתה צריך כדי לקנות שירותים מסוימים, ויכול להיות שאתה יכול להשיג אותם בחינם, אז אתה כבר מסודר. אוקיי, אז אמרת, ירדנו ל-10. הפרינציפ פה זה שאתה רוצה אותו בלי לעבוד. עכשיו בוא נלך עוד צעד אחד אחורה. אתה מכיר, עכשיו בוא נשאל את השאלה שלך, אתה מכיר אנשים שמרוויחים עשר בלי לעבוד? כן. יפה, מה הם עושים? בחיים. איזה מי? במה? ולא עובדים? הם לא עובדים? לא עובדים, אבל הם לא עובדים. אה, אז עובדים. לא, לא, אתה אמרת, אני רוצה... לא, אני מכיר מוקד של עובד. בכלל? כן. אז איך הם מרוויחים? רק מריבית. סתם, מה, אני מכיר מישהו שיש לו אתר אינטרנט ש... והוא לא עובד. ממש טיפונת. אז תגיד, הוא עובד ממש טיפונת. לא, לא, יש. לא, לא, יש. יש שווה. יש שווה. יש אחד שהוא עדיין, תראה, יש אחד שהוא שם את הכסף בבנק, כל חודש נכנס לו הריבית, הפחד היחיד שלו זה שהבנק ייפול. זהו. אבל הוא שיש לו אתר אינטרנט, הוא עדיין עובד. כי אולי לא ייכנסו אנשים, והוא צריך להתעסק בפרסום, ואולי פתאום יהיה שינוי באלגוריתמים, ואולי פתאום יהיה תחרות, נכון? אז זה לא נקרא שהוא לא עובד, זה לא נקרא שאין לו טרדות על הראש, יש לו עדיין טרדות על הראש. רגע, זה נכון. רגע, זה נכון מה שאני אומר, לא, צריך, לכן זה חשוב לדייק. לא עובד פירושו חי מהריבית, בסדר? שלא לא עובד בכלל, אבל שלך שקט, אם הבנק לא נופל, אני מסודר. אוקיי, זה כוונה שלי, הוא עובד קצת. ממש. עכשיו, דרך אגב, כשאתה אומר עובד קצת, רגע, שנייה, כשאתה אומר עובד קצת, אתה צריך לחשוב מה ההגדרה של עובד, עובד הכוונה, עובד, או עובד פירושו מוטרד מענייני עבודה. כי יכול להיות שאתה עובד דקה ביום, אבל אתה 10 שעות ביום, חושב מה לעשות בדקה הזאת שאתה עובד ביום. תמיד יכול להיות שבלילות אתה לא ישן, כי אתה מפחד שיפול, אתה מפחד שזה, אתה מפחד שזה. זה לא משוריין על הכסף, שבי. אתה רוצה שזה יהיה משוריין.
יפה, עכשיו אז נשאל את השאלה עוד פעם, אתה יכול להגיד שאתה לא רוצה. אתה יכול להגיד, אני מוכן להסתפק, שלא יהיה משוריין, רק שאני אעבוד פחות. אבל בהנחה שאתה רוצה שיהיה משוריין, שלא משנה מה אתה עושה, שאין לך, אם לא, אז. אתה מכיר מישהו שמרוויח את העשר בלי שהוא מתאמץ בכלל, שהוא לא אכפת לו מה יקרה אם הוא מקבל את הכסף? מה הוא עושה? ומה? סתם עם על אמא שלי יש את הדירות. אוקיי. תמיד. אוקיי. משורה באופן יחסי. באופן יחסי זה משורה, כי פתאום יכול להיות פה לבית, יקרה טיל על הבית, ואז הלך הבית, הלך השקעה. אוקיי, משורה באופן יחסי. משורה באופן יחסי. אוקיי, עכשיו. מה? אז תעשה כזה דבר. אתה רגע, אתה מכיר עוד אלטרנטיבות להשיג? להשיג אופציה שאתה מרוויח את הכסף בלי איזה עוד אתה... יש שם אמרנו השקעה בנדל"ן, נכון? הראשון זה הנדל"ן. אוקיי. אני איך אספר... מה שם עושים? סיני. אני היום... זה אותו דבר. אתה רק מזכיר את זה לתקופות משכות. כאילו, אני אגיד היום שאני מתעסק בלמכור את הסיני. למרות שזה די דומה שהיא חיה מהריבית. כי את אותו כסף היא יכלה לשים זה ולקבל ריבית, את אותו כסף אז היא מקבלת הריבית תמורת ההשכרה שלו. זה אותו דבר פחות או יותר. כאילו למשל, הדוגמה של, נניח, פתחתי להורים שלי איזשהו עסק צימר, אוקיי, לצורך העניין, ואני בעצם עובד בו, וזה שאני קונה את הטלפונים, אז אני יכול בדקת שיחה לסגור עסקה של 2,000 שקל, אוקיי? אבל אם לא את הבית, לא נכון איפה להביא אותם. נכון. אבל היא עבדה 20 שנה כדי שאתה תוכל להגיד. בדיוק, זה לא מאמן, זה גם לא עסק שלי וגם לא אני מקבל את הכסף. אבל העניין הוא, הרעיון של העניין הזה שאני בדקה עושה 2,000 שקל, ואני מחויב לעבור... גם מה שאתה מפספס קצת, אין לי מושג בהמשך, תגיד לך, אתה מפספס, אתה לא בדקה ועושה 2,000 שקל. אתה גם צריך לדעת קצת איך עובד העולם, אתה לא עושה 2,000 שקל, אתה עושה הכנסה של 2,000 שקל, זה לא רווח של 2,000 שקל, יכול להיות שאתה מפסידים על שאר הזמן. אתה מבין? אז צריך לזכור, אתה אומר, אני עושה 2,000 שקל, מה עם ההוצאות? מה עם העלות האלטרנטיבית? מה עם כל האלה? יש עוד... אתה מבין? זה לא נטו. אם אני אסתכל על זה במשפט, אני יכול להפעיל וילה כזאת, אוקיי? שתכניס, נניח, 10,000 שקל בחודש. אמא שלך ישנה בלילה בשקט, היא לא מוטרדת שאולי לא יבוא אנשים פתאום. היא מוטרדת שאולי לא יבוא אנשים, נכון? בדרך אגב, פתאום יכול להיות שיהיה הרבה צימרים, ואז המחירים ירדו. אז עדיין היא מוטרדת. היא מוכרת שירות, יש לה נכסים של העסק, שזה המקום, והיא מוכרת שירות, זה יכול להיות שלקוחות לא ירצו לקנות, או שיהיה פחות תשואה. גם יכול להיות. זה לא, בוא נגיד, אתה לא שם בעיה בשקט. אתה יכול להגיד שיש לך יותר סיכוי להרוויח, אני יודע מה? פחות מאמץ, אם זה מצליח. מה אתה רוצה להגיד? אני שמתי לב שבענייני הכנסה, וכאילו... מה שבן אדם מרוויח, בדרך כלל יש איזשהו אלמנט של סיכון, איזשהו אלמנט של אי-ודאות. אלא אם כן, עשית את זה קודם, ועכשיו אתה מתפרנס רק מהפירות. כן. אוקיי, תמשיך, דבר. אז בוא נחזור מההתחלה, מבולבלים מההתחלה, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה שאתה יכול לעשות? לא רוצה לעבוד 10 שעות ביום. אוקיי, לא רוצה לעבוד 10 שעות ביום. עכשיו אני רוצה להגיד לך, גם על זה את ההיפוך שלו. יש לעבוד 10 שעות ביום, ויש לעבוד שעה ביום, ולהיות מוטרד 20 שעות ביום. רק שתדע שזה גם חלק מהשיקול. יש אחד שאומר, אני עובד 10 שעות ביום, וזהו. יש אחד שאומר, לא, אני עובד שעה ביום, אבל אני בלילה חולם מה יהיה, אתה מבין? מוטרד. כן. אבל בוא נניח, שאתה אומר, אני...